shit, to kef mi kolec da dim. Per radio, be televizia, internet, tiktok, shmiktok. Em shakakhu ma ze hardcore amiti. Lo niton li ze lekron, lo niton. Anachnu nastirle ma ze pure hardcore. Рарис вистобив кан, шум давар лю штана. Дань дю тире по дань зай на ля міштара. Дань муха нім лямут, вимір дав ля гура. Да, дань мій торелі, шум зі бави матарай. Закара, а дівті жалі та цміха. Зухар коль заєт хіль біт орбіта швідама апіха. Хуля улям не гіха, а завтра там між баха. Мій мльоні йоди, а мази хардкор біш вільха. Ви мази хардкор біш вілі. Сипан хайм зе улям шелі. Даруху ми зуман, у мед бульколь дарга. Ні до фальвакам, на фальвакам улі от мадрига. Зима зе хардкор біш вілі. Хардкор романтик позитив шлілі. Даруху ми зуман, у мед бульколь дарга. Ні до фальвакам, на фальвакам улі от мадрига. תל אביב הארדקור, תבוא לדרום העיר. כאן אני רב מקליט, מפיק את השיר 03, גטו מרכזית הישנה. נראה שאלוהים שכח את כל החבר'ה בשכונה, ודווקא כאן אני מרגיש את השכינה. שיחות חולין עם נקומן, דילר וזונה. תמיד מביט מעבר לקליפה, מבין את האחריות שלי כחלק מרקמה. אז מה זה הארדקור בשבילי? זה החיים בלי פילטר, 100% אמיתי, 100% טרי בלי צבע מאכל. כי אם הרב שלך זה שקר, אז מה הוא שווה בכלל? אז מה זה הארדקור בשבילי? זה החיים בלי פילטר, 100% אמיתי, מוכן ומזומן. עומד מול כל דרגה, אני נופל וקם, נופל וקם, עולה עוד מדרגה. לילה של שכרות יוצא מהפאב לשוטטות. הפלסק מלא אניס, שתי סקוויזרים וטוש באוזניות, ביטים של דום, לא פוסח על שום קיר. אני רוצח סדרתי שאת חותמו בלהשאיר. מההייפ אל המקלט לא עוצר גם בפולאפ. חי ונושם הרדקור עוד מהימים שלי בפולטרס. קרא לי יובש, אף פעם לא מפסיק לשיר. ממשיך את המורשת ומביא את הסטייל לעיר. אז מה זה הרדקור בשבילי? סגנון חיים, החברים שלוקחים את זה עד לקצה. בשלב שבו כולם מבטרים שפתיים, נושכים וסוחבים ועולים עוד מדרגה. אז מה זה הארדקור בשבילי? לקום כל בוקר ולהמשיך ללכת. אף שאתה מוכן ומזומן, עומד מול כל דרגה. אני נופל וקם, נופל וקם, עולה עוד מדרגה. החיים שלי לי בקשה, לפעמים חושב לזרוק הכל הפח. הולך ערום חופשי ומאושר, נופק את הראש בקיר, אוהב את התחושה. החיים זה מסדרון דק, כולנו צועדים ישר. הם צועקים לי תירגע, אתה כמו משוגע. משוגע זה בן אדם שלא מסכים לסבול שתיקה. הארדקור אמיתי זה להיות עם המשפחה, ללכת לעבוד 12 שעות כמו שפחה. אז מה זה הארדקור בשבילי? אדמה רטובה, הולך יחף בשבילים. מינוסים בבנק, שותים כאילו פרסורף כמו רסטמן. מה זה הארדקור בשבילי? זה להיות בן אדם. אז מה זה הארדקור בשבילי? להסתכל על הטוב, להתעלם מהשלילי. דרוך ומזומן, עומד מול כל דרגה. אני נופל וקם, נופל וקם, עולה עוד מדרגה, יא. אני שואל אם זה גורל של משורר לסבול, לעשן אלכוהול כדי להרגיש לו אשם, כדי לא להוציא למישהו את השם, כדי לא להתרגל לטעם של חול, בעצם נגד הכל. אנו עושים את זה ימים שלמים, עכשיו תדליק דמיון, עכשיו תשקול כמה יצא סך הכל. ללחוץ על הכפתור, את כל זה לעצור. אבל אנחנו אוהדים, אוהדים חרדקור. כן, זה בשבילנו סגנון חיים שחי בתוכנו. דרוכים ומוכנים לחולק של כל מגע. אנו נופלים וקמים, עולים עוד מדרגות. זה מה זה חרדקור בשבילנו סגנון חיים שחי בתוכנו. משוגעים על מיקרופון, על חרדקור. אנו נופלים.